אז ברוכים הבאים להרצאה שלנו, נעים מאוד, אני שיר, אני משווקת דיגיטלית ואני מארחת פה את הדס שהיא בונת אתרים. ואנחנו היום נבין מה עדיף לפרסום העסק, האם זה אתר תדמית או פרופיל פעיל ברשתות החברתיות. אוקיי, אז רגע לפני שנתחיל, היה גם מקודם את הברקוד למטה של הסקר. אתם מוזמנים לסרוק רגע את הברקוד, גם בצ'אט שמתי לכם מקודם את הקישור, בואו נשים אותו שוב. נעשה רגע ככה, אתם תראו את הסקר הזה, בסדר? ובעצם תענו איזה נכס דיגיטלי יש לעסק שלכם היום, אתר תדמית, פייסבוק, אינסטגרם וכולי. יש פה עוד שתי שאלות. בסדר? מה שחשוב לנו זה שאלה הראשונה בעיקר, ומוזמנים לענות על הכל. ובואו נראה שיש תגובות, בסדר. אז בואו נראה. 4 מתוך 6 אומרים שיש להם אתר תדמית, לכולם יש פייסבוק כמובן, כמעט לכולם אינסטגרם, טיפה טיק טוק, 1 לינקדין, בסדר גמור. באיזו מידה יש לך פרופיל, במידה ויש לך פרופיל ברשתות החברתיות, באיזו מידה אתה מעדכן את העמוד. אוקיי? אז באופן קבוע ביום יומי זה הכחול, אתם יכולים לראות שזה רק מישהו אחד ענה, מדי שבוע אז 2, 3, אוקיי? והשאר לעתים רחוקות. במידה ויש לך פרופיל ברשתות, האם יש קישור מפנה לאתר של העסק? אז לרוב כן, הרוב זה 4 מתוך 6, בסדר גמור. ובואו נמשיך. אוקיי, אז מי אנחנו? שיר? אוקיי, אז נעים מאוד, אני שיר, אני עוסקת בשיווק דיגיטלי וקידום עסקים ברשתות החברתיות. המטרה שלי זה לעזור לבעלי עסקים להביא לקוחות דרך קידום ברשתות החברתיות. מה שייחודי לי שאני נותנת מעטפת שלמה לבעלי עסקים מבחינת השיווק. אני גם עושה קידום אורגני, גם קידום ממומן, ואני מלווה את בעלי העסקים ממש משלב בניית האסטרטגיה עד הקידום עצמו. אוקיי, אז נעים מאוד, הדס גסנר העליון, פתרונות דיגיטליים לעסקים, נתמקד היום בבניית אתרים, שזה הדבר העיקרי שאני עושה. כשאני בונה אתר, זה כולל אפיון של האתר, שזה אומר בעצם לתכנן אותו, להחליט ביחד ולראות מה מתאים ללקוח, כי יש המון סוגי אתרים, עיצוב בהתאמה אישית, הגדרות SEO, שזה כל מה שקשור להכנה שלו לקראת קידום אורגני בגוגל, כתיבת תוכן, כל מי שמגיע אליי ואומר, אני לא יודע מה לכתוב על עצמי, מה לכתוב על העסק שלי, מה חשוב שיופיע באתר, אז אני מסייעת גם בכתיבת התוכן ובניסוח שלו, והתאמות נגישות לפי חוק הנגישות. על זה בקרוב תהיה הרצאה אחרת. ונמשיך, אז למה הרצאה משותפת? כן, אז בעצם למה החיבור בינינו? אז טוב, שני התחומים בעצם קשורים לשיווק דיגיטלי ולקידום העסק. בעצם התחומים שלנו של קידום ברשתות ואתר אינטרנט, זה תחומים שהם קשורים ומשיקים, מכיוון שבעלי עסקים כשהם רוצים לפרסם את עצמם, בדרך כלל יש להם לפחות אחד מהם או פרופיל ברשתות או אתר או את שניהם. שניהם גם, זאת אומרת, כדי למצוא אתכם, אז הגולשים צריכים לחפש את העסק שלכם, בין אם זה בגוגל, בין אם זה בפייסבוק, ושניהם גם מקשרים אחד לשני. זה אומר שאם יש לי אתר אינטרנט, אז אני ארצה לקשר גם, לשים קישור לפרופיל ברשתות החברתיות, כדי שאנשים גם יגיעו לשם, ואם יש לי פרופיל ברשתות החברתיות, אז חשוב שנשים קישור לאתר, כדי שזה יקשר לשם, ואנשים יקבלו מידע אודות העסק שלנו, ואודות כל הפרטים שלנו. אז זה החיבור שלנו. אוקיי. ונגיד ככה בקצרה, איך בעצם הלקוח מגיע אליכם, איך לקוח מגיע לאיזשהו בעל עסק. נגיד שיש מישהו שמחפש עכשיו צלם לאירוע, בת מצווה לבת שלו, הוא מחפש צלם או צלמת לאירוע, אז יש לו כמה אפשרויות. אפשרות אחת, הוא ילך לגוגל לחפש, ואז הוא יראה צלמים שיש להם אתר, לעומת צלמים שמופיע להם רק מספר טלפון. ברור שהוא ייכנס לצלם שמופיע לו אתר שנראה טוב ומקצועי, ויש עליו המלצות ותיק עבודות, ואפשר ליצור קשר, וככל שנראה יותר מקצועי, ככה יש סיכוי שהוא יפנה אליו. ובנוסף, הוא יכול להיות שהוא כבר גולש באינסטגרם, גולש בפייסבוק, ויעשה שם את החיפוש, וגם משם אפשר להגיע לאתר. וכמו ששיר אמרה, תמיד יהיה חיבור גם בין שניהם, אז הוא יכול להגיע בעצם מכמה כיוונים. ובואו נדבר ככה בקצרה על אתר אינטרנט. בעצם האם כדאי לבנות אתר לעסק?
קודם כל, הדעה שלי שאין עסק היום שלא צריך אתר. זאת אומרת, כל מי שיש לו אתר תדמית לעסק יראה יותר מקצועי, ובואו נראה באמת למה חשוב. ככה יש כמה סיבות שאני ריכזתי באמת את העיקריות שבהן. אז מקצועיות ואמינות, אם יש אתר לעסק, העסק נראה יותר מקצועי, יותר אמין. זמינות, שזה אומר העסק שלכם נמצא אונליין 24/7, כל הזמן ברשת, גם אם אני נוסעת עכשיו לחופשה או עכשיו אני לא זמינה. זאת אומרת, באתר שלי הלקוחות כל הזמן יכולים להיכנס, לראות את העסק, לקבל את המידע, כמובן אם בונים את האתר בצורה מיטבית, וכמובן לפנות באמצעות טופס צור קשר. חשיפה, כמובן שיש יותר חשיפה, ואם האתר מופיע בגוגל. מתחרים, אם המתחרים שלכם כבר נמצאים ברשת וכבר יש להם אתר תדמית, אז כמובן שמאוד מאוד כדאי לא להישאר מאחור. וכל מה שקשור לעולם השיווק, שיר בטח תעיד על זה, ברגע שיש לכם אתר תדמית הרבה יותר קל לשווק את העסק. גם כשתעשו קידום ממומן, תהיו חייבים איזושהי הפנייה לקישור אונליין, לאיזשהו אתר או דף נחיתה, משהו שהוא שלכם של העסק, אז זה מאוד מאוד עוזר להקפיץ את השיווק של העסק. בואו נראה רגע מה ההבדל בין אתר תדמית לדף נחיתה, כי לא כולם יודעים. אז אנחנו ניכנס רגע, למשל, דף נחיתה ששיר עשתה לו מזמן, של סדרת סרטונים. המטרה שלו היא מאוד מאוד ספציפית, ממוקדת. שיר רוצה להגיד לכם, בואו תראו את הסרטונים שלי, תירשמו כאן, תקבלו סדרת סרטונים. אוקיי? עוד איזשהו דף נחיתה, שאני עשיתי סדנה של בניית אתר על עסק, עשו זאת בעצמך. יש פה מטרה מאוד מאוד ברורה. אוקיי? להרשמה. יש כאן הנאה לפעולה, ויש פה מטרה אחת בלבד, בואו תירשמו לסדנה שלי, אוקיי? זה דף נחיתה, הוא מאוד ממוקד מטרה, הוא יכול למכור מוצר או סדנה, דבר אחד ספציפי. אתר תדמית לעומת זאת, ניכנס לאתר הראשון שעולה לי כמובן האתר שלי, הוא בעצם מציג הרבה יותר זה תקוע? שירותים שבעל העסק מציע, לעומת דף נחיתה. אז זה ההבדל העיקרי. ובואו נגיד ככה ממש כמה מילים בקצרה לקידום אתר בגוגל. ברגע שיש לכם אתר, קודם כל זה לא אומר שהוא ישר יופיע בגוגל, זה מאוד מאוד תלוי בכמה מרכיבים. דבר ראשון, המבנה של האתר גוגל מאוד אוהב אתרים שבנויים בצורה טובה, בצורה נכונה, בצורה חכמה, שחוויית המשתמש תהיה מאוד נוחה, שאני אבין איפה אני, כשאני בדף הבית, כשאני אבין את המיקום של העמודים, שאני אוכל לחזור אחור בקלות, איפה התפריט. אז חוויית המשתמש מאוד מאוד חשובה, גם התאמה למובייל דרך אגב. לפעמים בונים אתר ופתאום בסוף מגלים שהוא בכלל לא מותאם למובייל, ואני נכנסת לטלפון וכל האתר בלגן מחשב, גם לתצוגה במובייל. הגדרות SEO, אז זה כמובן הגדרות ברקע של האתר, מאחורי הקלעים שלו, מאוד חשוב להגדיר את ה-SEO, שזה לקידום בגוגל. עכשיו, חשיפה וריבוי כניסות, ככל שיכנסו יותר לאתר שלכם, ככל שיותר תפיצו אותו ותפרסמו אותו, וככל שיותר אנשים ייכנסו לאתר, כמובן ככה הוא יקודם יותר בגוגל, ומאוד מאוד חשוב התוכן ומילות מפתח. מילות מפתח זה כמובן המילים שהגולשים מחפשים בגוגל, בחיפוש שלהם, והן חייבות להופיע גם בתוך התוכן של האתר. וקישורים, כמו שאמרנו, אם יש לי אינסטגרם ויש לי פייסבוק, אני אשים שם גם קישור לאתר. אם אני מתכתבת בוואטסאפ ויש לי קבוצות, אני מדי פעם יפיץ שם והכניס את הקישור לאתר. ככל שיותר ייכנסו, ככה זה יותר יקפיץ את האתר בגוגל. אוקיי, ושיר, נחזור אלייך. כן, טוב, אז בתור אחת שככה מתעסקת עם הרשתות החברתיות באופן קבוע ומקדמת בעלי עסקים ברשתות החברתיות, אני מתעסקת בעיקר בפייסבוק, אינסטגרם וטיק טוק. אני מניחה שרובכם מכירים את כל הפלטפורמות האלה. אנחנו מדברים על הפלטפורמות פרסום הכי גדולות בעולם, שביחד הן מונות כ7 מיליארד משתמשים, שזה מלא, וזה אומר שכנראה גם הלקוחות שלכם ואנשים שאתם רוצים לכוון אליהם את השירות שלכם נמצאים שם. ומכאן בעצם נובעת החשיבות. הדס, תעבירי שנייה רגע. הנה, העברתי. אוקיי, אז כמו שאמרתי, כולם נמצאים ברשתות, כ7 מיליארד משתמשים, שככה זה אומר שגם הלקוחות שלכם נמצאים שם, וזה אומר שאתם חייבים
להיות ברשתות וחייבים להיות פעילים ברשתות. עכשיו, החשיבות הנוספת זה שהגולשים גם מחפשים את בעלי עסקים ברשתות כדי באמת להתרשם מהם, להתרשם מהתכנים שלהם, להתרשם אולי מהמלצות של גולשים אחרים, באמת כדי להתרשם מבעל העסק, ולכן חשוב שאנחנו נהיה שם ונפרסם, כדי שהגולשים והלקוחות שלנו יראו בעצם מה אנחנו עושים, יראו את התוצרים שלנו, את ההמלצות וכדומה. מעבר לזה, הרשתות החברתיות כשמן הם, אינטראקציה עם הקהל, אז באמת הדגש הכי חשוב של הרשתות החברתיות זה שאנחנו יכולים באמת ליצור אינטראקציה עם הקהל, עם הגולשים, שזה יכול להיות גם עם הלקוחות שלנו, וככה אנחנו בעצם כל הזמן בקשר עם אנשים ועם הלקוחות, ואנחנו יכולים באמת להישאר בתודעה של האנשים, וזה יכול להגביר את ההזדמנויות העסקיות שלנו, וגם הגברת החשיפה. ברגע שאנחנו מפרסמים על בסיס יומיומי, אז פייסבוק מקדמת אותנו, ואז גם הגולשים והלקוחות שלנו יכולים לראות אותנו, ומכאן החשיבות. אז היתרון בעצם, כמו שאמרתי, יצירת תוכן על בסיס קבוע ובצורה אפקטיבית כמובן, יגבירו את החשיפה וההזדמנויות העסקיות, שזה אומר גם יגבירו את החשיפה לזה שאנשים יראו מה אני מפרסמת, ואז אם הם יראו מה אני מפרסמת הם יכולים לפנות אליי, יכולים להגיב לי, אוקיי? ואז זה יכול ככה להתגלגל לזה שהם יהיו גם לקוחות שלי בהמשך, וככה בעצם אנחנו מגדילים את ההזדמנויות העסקיות. האתגר הוא בעצם התחזוקה על בסיס קבוע, אוקיי? באמת מי שמפרסם במיוחד בקידום האורגני, כדי באמת לראות תוצאות וכדי להשיג חשיפה, הוא צריך ממש להיות פעיל על בסיס יומיומי ולתחזק את העמודים, וצריך גם לדעת איך לשווק את זה בצורה נכונה שתביא תוצאות, ולא כולם יודעים איך בדיוק לשווק את זה. יש אנשים שסתם מעלים תכנים והם לא רואים תוצאות, ואז הם לא מבינים למה, אז באמת צריך לדעת גם מה לפרסם, איפה לפרסם ואיך לפרסם את זה. ושיר, התייחסו פה בצ'אט, נראה לי תומי, לגבי העלאת תכנים בפייסבוק, נכון? שגילינו לאחרונה שבפרופיל הפרטי, עדיף לעלות גם בפרופיל הפרטי ולא רק בדף העסקי של ה... נכון, אני מדברת כרגע, נכון, אז אם יש לנו, לא לכולם יש גם פרופיל עסקי, מה שלכולם יש זה האישי, ומתוכו אפשר גם להקים פרופיל עסקי. כמובן שהפרופיל האישי הוא באמת יותר חשוב, כי אנחנו מפרסמים בו, יש לנו יותר חשיפה, כי יש לנו את העוקבים, מה שנקרא את הבייס שלנו, יש לנו המון עוקבים, ושם גם יהיה לנו את רוב האינטראקציה. בפרופיל העסקי בדרך כלל אין לנו גם הרבה עוקבים, ואנחנו נדבר נטו על עסקים. מה שטוב בפרופיל העסקי שאנחנו יכולים לחבר אליו קמפיינים ובעצם לעשות את הקידום הממומן, אבל בפרופיל האישי באמת ההמלצה היא יותר להתחיל לפרסם את הדברים העסקיים ולא רק את האישיים. אז יש בעצם כמה דרכים שונות לפרסם ברשתות. יש לנו פוסט שבטח כולכם מכירים, אז זה דוגמה לפוסט שיצרתי באינסטגרם, שהוא מורכב גם מהעיצוב עצמו, מהתמונה, ולצד זה יש את הטקסט, שזה הטקסט של הפוסט. ויש לנו גם סטורי, סטורי זה תוכן שאנחנו מעלים, שהוא זמין ל-24 שעות בלבד, יש לו חשיפה אדירה, אנחנו יכולים להעלות סרטון או מדבקה או תמונה מסוימת, וזה זמין ל-24 שעות, אז הנה זה דוגמה למשל למה שהעליתי, ואת זה העליתי היום, ומחר זה כבר לא יהיה זמין. ועוד דבר זה סרטוני רילס שגם הם בעלי חשיפה אדירה, מדובר בסרטונים קצרים בפייסבוק ובאינסטגרם, סרטון שהוא עד 1.5 דקות, שהוא זוכה באמת לחשיפה אדירה מצד פייסבוק ואינסטגרם, וזו דוגמה לסרטון שיצרתי. ודבר נוסף שחשוב לקחת בחשבון, יש גם אפשרות לפרסם בקבוצות פייסבוק, בצורה אורגנית כמובן,
למי מכם שחבר בקבוצות, יש המון קבוצות שקשורות לבעלי עסקים, לעסקים מסוימים, ובחלקן אפשר כן לפרסם, אז למי שכן נמצא שם זו דרך מאוד מאוד טובה לפרסם ולהגיע להרבה אנשים רלוונטיים. אז יש באמת שתי דרכים היחידות בעצם לפרסם, שזה בעצם או קידום אורגני או ממומן. הקידום האורגני זה קידום שנעשה בחינם ללא תשלום, כל אחד יכול לעשות את זה מהפרופיל האישי, זה מה שדיברתי, קידום על בסיס קבוע, שאנחנו מעלים ומתחזקים את העמודים על בסיס קבוע, וככה בעצם מגדילים את החשיפה בצורה אורגנית. ויש את הקידום הממומן, שזו דרך מאוד טובה להגיע להמון אנשים תוך זמן קצר, בניגוד לקידום האורגני שהחשיפה ממש יחסית נמוכה. בפייסבוק, בקידום הממומן, ברגע שאנחנו משלמים כסף לפייסבוק יש ככה את הרצון והסיבה לשווק אותנו, ואז אפשר ליצור מודעה בתשלום ולהגיע להמון המון המון אנשים תוך זמן קצר. היתרונות של זה שאנחנו יכולים לבחור את הקהל שלנו, יכולים לבחור באמת שזה יגיע לאנשים רלוונטיים אלינו, יכולים להיות במעקב על ההגדרות, יש לנו שליטה על כל הגדרות הקמפיין, בין אם זה תקציב, הגדרה של קהל, הגדרה של זמני פעילויות, הגדרה של מטרת הפרסום, כל זאת אנחנו מגדירים ונותנים לפייסבוק ככה להפיץ את המודעה שלנו, והמטרה באמת זה לייצר תוצאות תוך זמן קצר, מה שבאורגני מאוד מאוד קשה לעשות, ולכן ההמלצה שלי זה לשלב באמת את שתי הדרכים האלה. אוקיי, אז לסיכום, אני ככה אתייחס להבדלים העיקריים בעצם בין אתר תדמית לפרסום ברשת חברתית. אז איך הלקוח מגיע, אמרנו, אז יהיו לקוחות שיעשו קודם את החיפוש בגוגל, ימצאו את האתר שלנו, ויהיו לקוחות שילכו דרך הרשת החברתית ויגיעו אלינו משם. לגבי תדירות התחזוקה, אז אתר אני בונה פעם אחת, ומאוד מאוד תלוי בסוג של האתר ובמבנה שלו ובמטרות שלו, אבל בגדול אתר תדמית בונים פעם אחת, ואין צורך לתחזק אותו ברמה יומיומית. כן, יש אתרים שמעדכנים אותם, יכול להיות פעם בכמה שבועות, פעם בכמה חודשים אפילו, אבל לא מתחזקים אותם ברמה היומיומית כמו רשתות חברתיות. רשתות חברתיות, כדי לקדם את העסק שלנו ברמה אורגנית, אנחנו צריכים לפרסם ולהעלות תכנים ולהראות שם נוכחות כל הזמן. בשביל זה יש אנשים עם סבלנות לזה, שזה המקצוע שלהם, כמו שיר, שנמצאים שם כל הזמן. אני כבעלת עסק רוצה גם לעבוד על עסק שלי, אין לי זמן כל הזמן לעבוד 24/7 סביב רשתות חברתיות. אז זה לגבי תדירות התחזוקה. הדבר האחרון, אינטראקציה עם הקהל. אז באתר תדמית הוא נמצא שם, הקהל יכול לפנות אליי כל הזמן, אבל אין את ההדדיות כמו ברשת חברתית, כי שמה כן היא רשת חברתית, ושם יש כל הזמן את האינטראקציה, את החיבור בין אנשים, אפשר להגיב, אפשר להתכתב, אז גם לגבי אינטראקציה יש הבדל. אז מה הקשר ביניהם, והאם צריך את שניהם? מה את אומרת, שיר? אז הקשר ביניהם, כמו שהסברתי בהתחלה, שתי הפלטפורמות באמת קשורות לשיווק העסק. בדרך כלל לבעלי עסקים יש אחת מהם לפחות, אבל אפילו בדרך כלל את שתיהן, ושתיהן באמת נחוצות כדי להגיע לכמה שיותר אנשים, בין אם זה אנשים שמחפשים בגוגל או אנשים שמחפשים ברשתות החברתיות. חשוב שיהיה לנו את שתיהן כדי שנגיע לקהל רחב יותר, וגם חשוב שנשים קישורים כדי להפנות מהפרופיל לאתר ומהאתר לפרופיל ברשתות. אז ההמלצה שלנו זה כן, צריך לפרסם בשתי הפלטפורמות, אז התשובה היא גם וגם. אוקיי, לסיום, מה תוכלו לקבל מאיתנו? בעצם כל מי שישתתף היום בהרצאה יכול בעצם לקבל מעטפת שלמה לכל הנכסים הדיגיטליים שלו, שיר עם השיווק ברשתות ואני עם בניית אתרים. בעצם תוכלו לקבל 10% הנחה על כל אחד מהשירותים, מי שיקח את שני השירותים כמובן יקבל הנחה משמעותית נוספת. משיר מה תוכלו לקבל? שיר? כן, אז מי שהשתתף פה והיה רוצה שככה אני אעבור על הפרופיל העסקי שלו, בין אם זה בפייסבוק או באינסטגרם, ככה היה רוצה טיפים לשיפור, אני אשמח לעשות זאת ללא עלות למי שישתתף בהרצאה. אוקיי, אצלי כמובן אפשר לקבל שיחת ייעוץ בחינם, כולל אפיון ותכנון של האתר, זה למי שאין לו אתר. מי שכן קיים לו כבר אתר, וזה לא רשום פה, אני יכולה גם לסייע בכל מה שקשור להתאמות נגישות,
לעזור לכם לבדוק אם אתם צריכים לפי החוק התאמות נגישות באתר שלכם, ואם כן, אז לעשות לכם את כל התאמות הנגישות. אז זה מהבחינה הזאת. זהו, תודה תודה לכל מי רבה. שהגיע. מוזמנים לשאול שאלות, אנחנו מוזמנים כאן. לשאול למי שככה מתלבט, מה יכול יותר להתאים לו, או אם עדיין יש לו שאלות, אז ככה מוזמן לשאול. אוקיי, אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לכתוב בצ'אט או לפתוח מיקרופון פשוט. ותודה רבה רבה לכל מי שהגיע. תודה רבה. יש לי שאלה, כן. מה אתם יודעים על כל הנושא הזה של בינה מלאכותית, אם שמים פוסטים נגיד באתר, שנוצרו על ידי בינה מלאכותית, האם זה פוגע בקידום, האם יש לזה משמעות? באתר או ברשת חברתית? גם וגם. אוקיי. מה שאתם יודעים על זה, זה סתם מעניין אותי. אוקיי, אני אתייחס רגע לאתר. אז קודם כל, בינה מלאכותית מאוד עוזרת לנו היום לבנות אתרים. גם בוויקס, אני בונה דרך וויקס דרך אגב. הוא עוזר לנו הרבה, גם ה-AI. אני נעזרת בו לכתיבת תוכן. כמובן, אתה בטח כבר יודע שכל מי שמשתמש היום ב-AI, בכתיבת תוכן, צריך אחר כך לעבור על התוכן, כמו גוגל טרנסלייט, אתה צריך לעשות תרגום על התרגום. אין שום סיבה שזה יפגע בשום דרך. ככל הידוע לי, בסופו של דבר אני זאת שמכניסה ידנית את הדברים בעצמי ועוברת על כל הדברים שה-AI כתב. שיר, מה איתך? כנ"ל? כן, בדיוק מה שאמרת. רוב הפעמים אנחנו עושים את ההתאמות ואנחנו באמת משנים ולא עושים העתק הדבק, ולכן אני לא רואה איך זה באמת פוגע בקידום או בעניין הזה. אחלה שאלה, הבאת לי נושא להרצאה הבאה. האמת שבדיוק חשבתי על זה, ואז הוא שאל את זה, כאילו זה מצחיק. לא, זה היה נושא. כן, כן, נכון. סיימנו, שיר? כן, סיימנו. תודה רבה לכולם. תודה לכם שהגעתם.